שלום לענת דור, מה שלומך? מצוין, תודה רבה אורלי יקרה, תודה. אז להיות איתך אני זה ביקש, נפלא. אז אני ביקשתי שתדברי איתנו היום, בעקבות הספר המדהים שכתבת, שנקרא חוכמת השבוע, שזה בעצם כלים לצמיחה אישית בעקבות פרשת השבוע. ועכשיו אנחנו נמצאות ערב חג השבועות, והייתי שמחה שתשתפי אותנו קצת בהרצאה שלך, שנקראת מתמר לרות בדרך למלכות. בעצם את מתארת את המנהיגות הפנימית שלהם, את השינוי שהם עושות באומץ ובעוצמה. אני ממש אשמח שתשתפי את האורקות. תודה, תודה אורלי על ההזדמנות, ואני ממש אשמח. אז כמו שכבר אמרת, מתמר לרות בדרך למלכות. למעשה ההרצאה עוסקת במנהיגות נשית, באקטיביזם נשי, ואלה ביטויים שאנחנו הרבה עוסקים בהם היום. זה לא חדש לנו. אבל זה באמת לא חדש, נדמה כאילו זה מהתקופה הזו, נחלת המאה ה-20, מאה ה-19, אבל לא, זה התחיל הרבה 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 קודם. הנשים האקטיביסטיות, אותן אנחנו כבר יכולות למצוא בתנ"ך, יש כל מיני סיפורים, היום אני אתמקד בשתיים, בתמר וברות, ואפשר להגיד שהאקטיביזם התחיל כבר שם, בתקופת המקרא. לפני שאני מתחילה וצוללת לסיפורים של תמר ורות, אני רוצה להגיד כמה מילים שיהיו כרקע להרצאה. קודם כל, החברה בתקופת המקרא היא חברה פטריארכלית, גברית. בנות היו שם לצורכי ילודה, לשירות המשפחה, הן לא בעצמן עסקו בכל מיני משימות, אבל מי שקבע בבית זה אב המשפחה. אב המשפחה על כל המשפחה הרחבה שלו, לא רק על הילדים שלו, כולל הכלות והחתנים וכו' וכו'. אישה, מעמדה, אישה אלמנה ללא ילדים בתקופת המקרא, כלומר ערירית, מצבה היה מאוד קשה, משתי סיבות. קודם כל, מאחר והיא ללא ילדים, ואין מי שיעזור לה להמשיך את החיים שלה תחת קורתו של בעלה, כן, היא הייתה בבעלות בעלה, אם הוא מת, אין לה פתרון, היא חייבת לחזור לבית אביה, או שיעשה אחד האחים שלו תהליך של ייבום, וזה מה שיאפשר לה להישאר במשפחה, בנחלה. וזו סוגיה לא פשוטה, ואנחנו ניתקל בה בהמשך, ולכן אני מדברת על זה כאן. הפתרון לזה זה הייבום. והדבר השלישי, אישה שהיא אלמנה, בטח ובטח ערירית, אין לה זכויות בנחלה, מעמדה, אין לה סיכוי גם, מאחר והיא כבר נישאה, אין לה סיכוי חברתית להינשא שוב, כי היא כבר הייתה אשת איש, ולכן יושבת בבית אביה, וכאילו ללכת חי מת, אין חיים. מה גם שאנחנו יודעים שאישה, אחד הדברים, משאת נפשה של אישה, ברוב המקרים, אני לא מדברת באופן טוטלי, אבל כל אישה רוצה ללדת ילדים. אז זה תוקע אותה. ולכן פעולת הייבום היא משהו מהותי, ומה זה אומר הייבום? אני אקרא שני פסוקים מתוך התנ"ך, כי ישבו אחים יחדיו, ומת אחד מהם, ובן אין לו, לא תהיה אשת המת החוצה לאיש זר, יבמה, כלומר אחיו, או אפשר גם אביו, יבוא אליה, ולקחה לו לאישה ויבמה. והיה הבכור אשר תלד יקום על שם אחיו המת, ולא ימחה שמו מישראל. זה פסוקים מדברים שמדברים על, זה היה החוק. אגב, אמרתי גם אבי המת, אם האבא, אשתו מתה, והוא כבר עומד לבד ולא מוגדר כנשוי, אלמן, גם הוא יכול לייבם את אותה אישה, וזה אנחנו נראה גם בסיפור תמר. אז הסיפור היום שאני אתחיל איתו, זה הסיפור באמת על תמר. יהודה, הסיפור שלה מתחיל ביהודה, שנישא לאישה בשם בת שועל, ונולדו לו 3 בנים, עונן ושלה.
וער נפטר. המייבם שלה באופן אוטומטי הוא אונן. אונן היה מוכן לשאת אותה, אבל בתנאי, הוא לא הסכים לתנאי שהבן הבכור יקרא על שם ער, שזה תנאי הייבום, ולכן הוא לא היה מוכן לעשות את זה, והוא בעצמו כנראה כעונש נפטר גם הוא, מת. יהודה, שפחד על בנו האחרון שלה שהיה צעיר, כי זו נחשבה כממיתת גברים, אז עדיף שתחזור, הוא נתן לה הוראה, חזרי לבית הורייך. קבע, האב הפטריארכלי, קבע שתחזור עד ששלה יגדל, ואז הוא יוכל גם הוא לייבם אותה. ההנחה שלו הייתה שאולי משהו יקרה ותשכח ולא תעולל רע לבנו האחרון. בינתיים הוא התאלמן מאשתו, ואחרי איזושהי תקופה, הוגד לתמר שהוא הגיע לאזור בית הוריה, כן, היא כמובן הלכה לבית הוריה, ישבה שם, והוגד לה שיהודה מגיע עם הגדיים שלו לגזוז את הצמר של הגדיים. ומה שהיא עשתה, היא התחפשה כזונה, כיסתה את פניה, ישבה בצד הדרך וחיכתה. הוא הגיע אליה, לזכור שהוא אלמן, הגיע אליה ורצה להתייחד איתה, ולכן הוא אמר, הציע לה לתת לה את הפריטים הכי אישיים שלו, הפתיל, החותם והמקל. אני אומרת הכי אישיים כי על כל אחד מהם היה ציור ספציפי מיוחד של הבעלים, כלומר היה לו את הסימן העיקר של הפריטים האלה שהם שלו. הוא נתן לה את זה כערבון, עד שהוא ישלח לה את התמורה המתאימה לה, והיא הסכימה. למה לא? אחרי 3 חודשים הוא גילה, סיפרו לו, שהיא ירתה לו, שהיא ירתה. נאמר לו, הכלה שלך שיושבת בבית הוריה, הרע. הוא לא העלה על דעתו משהו אחר מאשר להגיד, הוציאו להורג, לסקול אותה. כי איך זה יכול להיות שהיא מחויבת למשפחה, כן? היא מפקירה את גופה וזנתה, זה לא יכול להיות, זה בושה למשפחה, תוציאו אותה להורג. מה שעשתה תמר, שלחה לו את הפתיל, החותם והמקל, להראות לו שהם שלו, ולזה אני הריתי. יהודה קיבל את הפריטים, והאמת, הוא יכול היה לומר, לא, זה לא שלי, להתחמק, להתעלם, ולהיפטר מתמר ובזה לגמור עניין, אבל לא כך הוא עשה. יהודה אמר, צדקה ממני. זאת אומרת, הוא קיבל את הגישה, הוא קיבל את הצו, מה שנקרא, את המצב, והוא הבין שאכן זה מה שהוא עשה, הוא איבם אותה בעל כורחו. היום היו מסתכלים על זה בצורה מעניינת, כן? כאילו היא גנבה זרע, תכלס, ממנו, שלא בידיעתו. אבל זה מה שהיא עשתה. היא פשוט השיגה את מבוקשה. הוא הושיב אותה בבית הוריה, חכי עד לרגע, ומי יודע, עברו שנים וזה לא קרה, אז היא פעלה ביוזמתה כדי להשיג את מבוקשה. הסיפור השני הוא הסיפור של מגילת רות, של רות. ואני אחר כך אסביר למה אני ראיתי, או תוך כדי הרצאה גם אפשר יהיה להבין למה בחרתי את שתיהן יחד בכפיפה אחת. נעמי, אשתו של אלימלך, יחד איתו ירדו מארץ ישראל למואב, כי היה בצורת בישראל, והם ירדו לשבור שבר, מה שנקרא, במואב. שם נולדו לה 2 בנים, מחלון וחיליון, והם גרו בבית לחם, ירדו למואב. בינתיים אלימלך נפטר, וגם 2 בניה נפטרו. הוגד לנעמי שהשבר, הבצורת בכנען נגמרה, והיא החליטה לחזור חזרה לכנען. 2 הכלות שלה, רות ועורפה, 2 נשות בניה, היו איתה.
מה שהיא אמרה להם, אתן שתיכן יכולות לחזור לעמכן, למואב, ואני אחזור לארץ כנען. אורפה קיבלה את ההצעה, היא באמת חזרה לבית הוריה, אבל רות לא הסכימה. רות נשארה נאמנה לנעמי ואמרה לה, באשר תלכי אלך, באשר תלוני אלון, עמך עמי ואלוהיך אלוהי. נצמדה לנעמי. לא הייתה מוכנה לעזוב אותה. ושתיהן, שתי נשים אלמנות, חזרו לכנען, והחוק בישראל היה חוק ידוע, לקט שכחה ופאה, שאפשר לעזור לאותם החלשים בחברה, היתומים, האלמנות, הגרים. זו הייתה המטרה של החוק. מה זה אומר? החוק אומר שהמלקטים בשדה מפילים בדרך, מה שנופל, נופל ונשאר בשדה, משאירים גם בפאות, בקצוות של השדה שיבולים, כדי שאותם אלה שאין להם יגיעו לשדה ויוכלו לאסוף, ובצורה כזאת, איך אומרים, לחיות מהנדיבות של בעלי שדות. בועז היה הבעלים שבשדה, והוא ביקש מהקוצרים לתת יחס נאות לרות. בהמשך אנחנו רואים שמי שהיה יכול לייבם אותה, שנעמי כיוונה לשם, שהוא בן משפחה שיוכל לייבם את רות, הכי קרוב למשפחה, לבעלה ולבניה, לא היה מוכן לייבם אותה, שוב מאותה סיבה שהוא לא רצה שהילד יקרא על שם הבעל שנפטר, ולכן בועז הוא זה שהיה מוכן לייבם אותה. מה שנעמי הציעה לה, תשכבי לרגלותיו של בועז ותראי מה יקרה. וקרה מה שקרה, ובצורה כזאת בעצם היא עברה תהליך של ייבום על ידי בועז. בעצם החוק מלמד אותנו על החברה, על החוליות החלשות שבחברה, ושני הסיפורים הללו מלמדים אותנו היטב איך נשים התגברו על המצוקה הקשה שהן היו בתוכה. שכחתי לציין קודם שתמר שהרתה ליהודה הולידה תאומים, את פרץ ואת זרח. לא ציינתי את זה קודם, אז אני אומרת את זה כאן. המעניין הוא שפרץ הושיט יד החוצה, היא רצה לצאת ראשון, המיילדת קשרה לו חוט שני על היד, בינתיים הוא נדחף לאחור על ידי זרח, זרח יצא, אבל פרץ שסומן כבר כפורץ הדרך, כבכור, הוא היה הבכור. אז פרץ וזרח היו בניה של תמר. סוף מגילת רות מסתיימת בכמה פסוקים שמתארים את הגנולוגיה של דוד. למעשה רות הייתה סבתא רבא של דוד המלך, והגנולוגיה מתחילה 10 דורות אחורה, מדוד אחורה. הראשון ביניהם הוא פרץ, פרץ של תמר, הוא הראשון בגנולוגיה, אחריו נולד, או אחריו חצרון, אחריו רם, עמינדב, נחשון, סלמון, בועז, בועז של רות, עובד, ישי ודוד. זאת אומרת, פרץ בנה של תמר, ועובד בנה של רות, שניהם היו אבותיו של דוד המלך, ולכן הנושא הוא מתמר לרות בדרך למלכות ישראל. זה הרעיון, ששתי האנשים הללו שנלחמו בשביל להשיג את ההישג שלהם, תכף נדבר עליו יותר לעומק, בעצם שתיהן מהן, ושתיהן היו זרות, משתיהן יצא
מלכות בית דוד. ועכשיו בואו נתבונן קצת יותר לעומק, מה מיוחד, מה משותף לשתיהן. אז אמרנו, שתיהן אלמנות, אבל לא סתם אלמנות, הן היו עריריות. והרצון לממש את האימהות שלהן היה חזק לשתיהן. שתיהן היו מוכנות לקחת סיכון. תמר, שנבין, היא העזה פה לעשות מעשה, ואני אמרתי, אם יהודה היה מחליט שהוא סוקל אותה ומוציא אותה להורג, הוא יכול היה כאב הפטריארכל במשפחה, הוא יכול היה לעשות את זה. אבל היא לקחה סיכון. היא אמרה, את ההפסד כבר יש לי. את המצב הנוראי שאני אלמנה וערירית כבר יש לי, ולא בטוח שיהיה לי סיכוי לעבור ייבום. אז למה לא לנסות ולמה לא להעיז? אז הם הצליחו בצורה בשקט, ללא התלהמות, ללא יציאה כנגד. תמר לא טוענת נגד יהודה, היא לא יוצאת נגדו וצועקת, אבל אתה צריך, אבל הבן שלך, היא לא, היא נכנעת, כמו שראוי היה לעשות, להיכנע לאב הפטריארך, אבל בדרך ובחוכמה וביצירתיות, היא מוצאת את הדרך איך להשיג את מבוקשה. וגם רות לא כופה את עצמה על בועז, היא ככה שוכבת למרגלותיו, לידו, נותנת לה מה שצריך לקרות, וזה באמת קורה, לפי איך שהיא באמת ציפתה ורצתה. אז בעדינות, בשקט, ללא התלהמות, ללא מאבק, הן שתיהן השיגו את מה שהן רצו. אני אוסיף לפה גם את העובדה שהן הקשיבו היטב לעצמן, למטרה שלהן. המטרה הייתה מעל לכל דבר אחר, מעל הסכנה, מעל הפחד, באומץ רב, בתעוזה, כי את הלא כבר יש להם, ביצירתיות, בחשיבה, בשקט הפנימי שלהן, הן השיגו את מה שהן רצו. ויש ביטוי יפה שאומר, כל כבודה בת מלך פנימה ממשבצות זהב לבושה. זה פסוק מתהילים. ומהי התנהגות של מלך? אנחנו מדברות על בנות מלך, כן? תמר ורות. בת מלך. מלך, האותיות מם למד כף, זה מוח, לב וכליות. מוח זה השכל, הלב זה הרגש, והכליות זה המצפון. מלך פועל באופן הזה, שקודם כל המוח שלו עובד, השכל, ואחר כך הרגש והמצפון. לעומת למך, למך, מה שעובד אצלו ראשון זה הרגש, זה הלב. למך, לב, מוח וכליות. מי שמתחיל ברגש, פועל בהתלהמות, בספונטניות, באוטומטיות, לא תמיד משיג את המטרה שהוא מציב לעצמו. אז תמר ורות פעלו כבנות מלך. וכשהדברים ברורים והמטרה עומדת בצורה מאוד ברורה, אז היצירתיות והאומץ והתעוזה, כל זה אנחנו יכולים להשיג. ואני רוצה לסיים בשיר של חלי ראובן, שנקרא רות, מתאים לנו בהחלט, גם לנושא, גם לתקופה. רות, כל אישה צריכה לעשות לה בתוכה רות אחת כזו, שלא תעזוב אותה לעולם, שתתמסר עד כלותיה, שתדע לומר לה בכל עת, כאל אשר תלכי אלך, ובאשר תליני אלין, עמך עמי ואלוהיך אלוהי. אישה צריכה לגדל בה בת קול כזו, אהבה כזו לעצמה, נחל שיפקה בקרבה. כל אישה צריכה להפרות בה זרעי אמונה כאלו, שיעמדו איתנים גם כשהלב שלה מחליק במדרגות ומאבד את כוחותיו, גם כשהיא הורסת את עצמה למרות כל הבטחות. תמיד צריכה אישה שתשב בקרבה רות אחת,
שלא תיתן לה להפריד אותה מעצמה, לא בחייה ולא במותה, שתדע לומר לה מילים משקמות, שמנשימות בחיים, בכל שדה, במרגלות כל גורן, וליד כל איש שתבוא עמו. ברוכה את ביתי, היטבת חסדך, אשת חיל את, כל אישה צריכה לעשות לה רות ורעות, ורעות עם נפשה, ולבוא בקרבה בנועמי נועם ועדינות לב. וואו, איזה סיפור, איזה עוצמות, איזה חיבור בין נשים. אז קודם כל תודה, כי את חשפת בפניי את הסיפור בהיבט שקצת פחות נכנסתי לעומק שלו, ועכשיו הכרתי את זה, אז באמת תודה רבה. ותשמעי, טוב שיש לנו מודלים כאלה של נשים שאנחנו יכולות ללמוד מהם, לקבל מהן השראה, וזה כל המהות של אורקה, זה החיבור הזה בין נשים. ממש כך. אני עשיתי את החיבור, הם לא הכירו זו את זו כמובן, אבל לחבר ולראות את המיוחד ואת המשותף, נכון, ויש לנו את זה. אנחנו רק צריכות להיות מודעות לזה, נכון. ובנועם ובשקט, ועל פי חוק, על פי חוק. הם פעלו והם עשו את, העזו, אבל על פי החוק, כי הם ידעו שהן ראויות לזה. גם תמר על ידי יהודה וגם רות על ידי בועז. הם לא עשו מעשה שהיה חריג מבחינת החוק, וזה היה יפה, אבל העזו. זאת, כן, וזה, אני חושבת, המהות שלנו, להעיז, את יודעת, לאזור אומץ ולדעת שאנחנו מסוגלות, שאנחנו יכולות, נכון, וואו. נכון. והם בחרו, הם כל רגע בחרו. היא בחרה רות ללכת עם נעמי ולא ללכת אחורה לבית אביה, וגם תמר, והיא בחרה להעיז כי את הלא כבר יש לה, את המצב הקשה כבר יש לה. אז הבחירה והתעוזה והיצירתיות, שאפו להן. אז אני רוצה להגיד גם שאפו על הספר, כי זה ספר שאפשר לחזור אליו שוב ושוב. זה ספר שכל פעם בעצם, את יודעת, יש בו תובנה אחרת. קודם כל זה רעיון גאוני, את יודעת, לחבר את עולם ה-NLP לעולם של תורה. פרשת השבוע. ואת יודעת, אנחנו באורקה מוציאות עוד מעט ספר, בעצם חוכמת המנהיגות הנשית, נשים שמעוררות השראה, שיכולות להעביר את הסיפור שלהם הלאה. כשקראתי את הספר שלך, אמרתי, זה כל כך מדויק שיש ספרים שאת יכולה לשים על השולחן ביום שישי בערב, ולנהל שיח משפחתי סביב הרעיון הזה, של מנהיגות אישית, מנהיגות קהילתית, לאן אנחנו... מנהיגות בכלל, וגם בדיוק. של גברים, מנהיגות. איך זה נכון. יכול להיות שמשה הגיע עד לארץ ולא נכנס בה, ואפשר לחשוב על זה שבעצם זה לא בסדר וזה לא נכון, והוא מנהיג המנהיגים. אז אני, לפי דעתי, וכך גם כתבתי, כל מה שהוא היה צריך לעשות, הוא עשה ביד רמה, כי זה היה הובלת העם, הובלת העם במדבר. להיכנס ארצה ולהילחם, זה כבר לא היה מה שמשה היה מתאים לו לעשות. כן. לא איש מלחמה הוא, ולכן הוא עשה את מה שהיה לו בגאון, באמת בעוצמה, באמת במנהיגות מיוחדת. וזה צריך לראות את הדברים לאשורם. נכון, טוב. אז אני רוצה להגיד לך שוב תודה, ואני רוצה להמליץ על הספר, חוכמת השבוע, כלים לצמיחה אישית, ושיהיה לכולנו חג שבועות שמח. אמן, חג שבוע שמח, ותודה רבה אורלי. תודה, אורקה ענת, זה תודה. הכיוון, שיתוף פעולה בין נשים. נהדר, נכון, תודה. תודה. תודה רבה.